רובינשטיין פרויקטים הופכים חלומות למציאות עם דאגה ומקצועיות. חשבתם על שיפוץ שישנה את הבית או הדירה שלכם? רוצים משהו יוצא דופן, מסוגנן או אפילו מלא נוכחות? אז אתם ממש צריכים אותנו. רובינשטיין פרויקטים היא צוות של בעלי מלאכה מנוסים שלוקחים על עצמם פרויקטים בכל רמת מורכבות והופכים אותם ליצירות אומנות אמיתיות. אנחנו לא חושים עם משימות לא שגרתיות בין אם מדובר בשיפוץ מלא, יצירת עיצוב פנים ייחודי או שחזור תוך שמירה על האופי המיוחד של החלל שלכם. המשימה שלנו היא לא רק לבצע שיפוץ, אלא להעניק לכם נוחות, חמימות ושמחה מהמראה החדש של הבית שלכם. אנחנו ניגשים לכל הזמנה עם נשמה, חושבים לעומק על כל פרט, משתמשים רק בחומרים מוכחים ובטכנולוגיות מודרניות כדי שהתוצאה תשמחה אתכם לאורך שנים. עם רובינשטיין פרויקטים אתם יכולים להיות בטוחים, אנחנו דואגים ללקוחות שלנו כאילו היו אנחנו עצמנו. עכשיו אנחנו פותחים במלוא העוצמה, מרחיבים את האפשרויות כדי להציע לכם עוד יותר פתרונות יצירתיים ושירות ללא דופי. רוצים דירה מסוגננת בסגנון מינימליסטי? או אולי בית מפואר עם נגיעות קלאסיות? ואולי יש לכם רעיון ממש ייחודי שאף אחד לא מעז לממש? אנחנו מוכנים לקחת על עצמנו כל אתגר ולהפוך את הפרויקט שלכם למיוחד במינו. כל שלב בעבודה, מהייעוץ הראשוני ועד לניקיון הסופי, מתבצע תחת פיקוח קפדני שלנו. אנחנו מעריכים את הזמן ואת התקציב שלכם, ולכן תמיד עומדים בלוחות הזמנים ומדברים על כל הפרטים מראש. המומחים שלנו הם אנשי מקצוע עם ניסיון של שנים, שיודעים איך להפוך את השיפוץ לא רק ליפה אלא גם לפונקציונלי. אל תדחו את החלום על בית חדש למחר. התקשרו אלינו עכשיו למספר 0559641582, והמומחה שלנו יגיע אליכם כדי לדון בכל המשאלות שלכם ולבנות תוכנית לשיפוץ המושלם. רובינשטיין פרויקטים, איכות שאפשר לסמוך עליה, יצירתיות שמעוררת השראה ודאגה שתרגישו מהשיחה הראשונה. תנו לבית שלכם הזדמנות להפוך לטוב יותר יחד איתנו.